ערב טוב לכל הגיבורות והגיבורים מהעתלית והסביבה שבאו לכאן היום במיוחד על הפחום וחופשת הקיץ המסתיימת כדי להראות במעשים וברגליים שאנחנו נחושים מתמיד להיאבק ככל שיידרש למען ביצור הדמוקרטיה. בגלל הנכונות והדבקות שלכם כבר מעל 33 שבועות רצופים להיאבק למען הדמוקרטיה שלנו, אני קודם כל ולפני הכל רוצה להגיד לכל אחד ואחד מכם פשוט תודה, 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 תודה. תמיד היה ברור לכולנו, כהורים, כמורים, כרופאים, כמנהלים, כמפקדים, כבעלי תפקידים בכל דבר אחר במדינה, שאנחנו לא יכולים לקבל החלטות בלתי סבירות באופן קיצוני. אבל הקואליציה הקיצונית הזו, בלי בושה, תקנה חוק יסוד בישראל רק עבור עצמה, בכדי שתוכל לקבל החלטות בלתי סבירות באופן קיצוני, וזאת בניגוד לחוות הדעת של היועצים המשפטיים, של נציגי עורכי הדין, האקדמיה, הכלכלנים, הנגידים, בכירי מערכת הביטחון, חברי הכנסת מהליכוד בעבר, נשיא המדינה, נשיא ארצות הברית, וחשוב מכך, מאות אלפי אזרחים ישראלים פטריוטים שצעקו את מה שכל בר דעת מבין, לא סביר באופן קיצוני לתת לפוליטיקאים זכות לקבל החלטות בלתי סבירות באופן קיצוני. על אף כל נורות האזהרה שמעבבות באדום, כל צופרי ההתראה, 64 חברי קואליציה הרימו ידם בעד ההצעה בנוסח הקיצוני ביותר, שברור לכל וגם לרובם שהם פוגעים באופן אנוש בדמוקרטיה, בכלכלה, בביטחון, ביחסי החוץ של ישראל, ויוצרים במועל ידם שבר עמוק בעם בישראל. בושה! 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 בוועדת החקירה לאסון מירון, בו נהרגו ברשלנות 45 מאחינו, נתניהו נשאל לגבי אחריותו למחדל והוא השיב: אם היו מטריעים ותופסים אותי בדש המעיל ואומרים שהולך לקרות אסון נורא, אז הייתי מטפל והייתי פועל. אז היום אני קורא מעל הבימה הזו לנתניהו ולכל חברי הקואליציה ואומר בקול ברור, מומחים מקיר לקיר ואזרחי ישראל תופסים את כל אחד ואחד מכם בדש המעיל ואומרים לכם באופן אישי ומפורש, הולך לקרות אסון נורא לדמוקרטיה ולעם בישראל. בוועדת החקירה שתקום, אם לא יעלה בידינו למנוע את האסון הזה, אל תגידו שלא ידעתם, אל תגידו שלא שמעתם, אל תגידו שלא הבנתם. אתם אשמים, אשמים, אשמים. כראוי להחלטות בלתי סבירות באופן קיצוני, החקיקה ההזויה הזאת תעמוד בקרוב בפני הרכב היסטורי של כל 15 שופטי בית המשפט העליון של מדינת ישראל. וכבר אנו שומעים את הקולות הנלוזים שעולים מהגואליציה, שלא כמו כולנו, הם מעל החוק,
הם לא נדרשים לציית לפסיקת בית המשפט העליון. אז אם זו לא דיקטטורה, מהי דיקטטורה? לכן צה"ל, המשטרה, השבק, המוסד, השירות הציבורי כולו ואזרחי ישראל אומרים באופן ברור, לא נאפשר את זה ולא נוותר, לא נוותר, לא נוותר, לא נוותר. שאלו בסקר את מצביעי הליכוד מה הנושא הכי חשוב שבו הממשלה צריכה לעסוק. 47% השיבו יוקר המחיה, 22% הפשיעה, 20% איחוי השסע בעם, ורק 10% ענו הרפורמה המשפטית. אבל הממשלה הזו שמה פס גם על מצביעי הליכוד ומרכזת את כל המאמץ והיוקרה שלה בהפיכה משטרית שיוצרת קרע בעם, מפקירה את הטיפול בפשיעה ומלבה את יוקר המחיה ופוגעת לכולנו ישירות בכיס. אני אתן לכם דוגמה. על פי נתוני בנק ישראל, כ10% מהתייקרות הדולר שמשתולל נובעת מההפיכה המשטרית. העלייה המיותרת הזאת בדולר גוררת עליית מחירים שמעלה את האינפלציה ומחייבת להעלות את הריבית על המשכנתאות. במילים פשוטות חברים, זה אומר שכל משק